אנחנו פותחים סדרה חדשה בשיתוף פעולה עם מדרשת אדם, ואנחנו פותחים איתך, דוקטור אוקי מרושה קלרמן. אנחנו תוהים האם שיתוף ילדים בהפגנות זה דבר שיועיל לדמוקרטיה, יועיל לילדים, או שצריך לשמור עליהם ולהגיד, תגיעו לגיל מבוגר, תחליטו אם אתם רוצים להיות שם. השאלה של שיתוף ילדים בהפגנות היא שאלה מאוד מאוד משמעותית בהקשר של חינוך לדמוקרטיה שבו עוסקת המדרשה מזה שנים רבות. בסדרה הזאת אני מקווה שבאמת נצליח לבחון את הסוגיות הקשורות בשיתוף הילדים מהיבטים משפטיים, מהיבטים חינוכיים ומהיבטים של פעילים חברתיים מכל הזרמים ומכל הקבוצות. אז את אומרת שמדרשת אדם עוסקת בכך, אז באמת בואי תספרי איך אתם רואים את השיתוף של ילדים בהפגנות. הדיון הזה יש לו כמה פרספקטיבות. פרספקטיבה אחת זה נקודת הראות של הילדים עצמה. פרספקטיבה אחרת היא של המבוגרים, וכשמדברים על המבוגרים, אז יש פה היבטים ממשליים וחינוכיים ואחרים. מזווית הראייה של ילדים, הם ממעטים לעסוק בזה. כלומר, בוא נניח, א', השאלה מה ההגדרה של ילדים, אבל בוודאי מגיל מסוים, ילדים הם מגבשים לעצמם עמדות ומחשבות ורגשות, והם רוצים להביא אותם לידי ביטוי. ובמובן הזה צריכות לעמוד להן הזכויות, להם ולהן הזכויות, כמו לכל יצור אנוש וכל אדם שהוא שותף בחברה. אז מנקודת הראות של הילדים ושל חופש הביטוי של הילדים והלגיטימציה של חופש הביטוי, בוודאי שהדבר הזה צריך להתאפשר. השאלה הקשה היא עד כמה באמת הילד או הילדה שיוצאים להפגנה מודעים לנושאים הנידונים ובאמת קיבלו הכרעה מושכלת להשתתף באירוע הזה. אני קודם כל רוצה להמליץ בתור מי שעוסקת בחינוך לדמוקרטיה שיינתנו הכלים לילדים שההורים שלהם בוחרים לקחת אותם להפגנות להבין במה מדובר, ולהבין איזה שאלות עומדות על הפרק, ומדוע ננקטת עמדה כזו ולא אחרת, ומה החשיבות של הפגנה ככלי דמוקרטי כדי להביא את זה לידי ביטוי. אני יכולה לתת דוגמה, נניח היום אנחנו מכירים סיסמאות משני צידי המתרס, או משלושת או ארבעה צידי משלושת הצדדים, זה הרבה יותר מורכב, אבל ראוי למשל שאם ילדים מניפים שלט בגנות שוחד, שהם ידעו על מה מדובר. ויש פה חובה חינוכית של ההורים ושל מערכת החינוך, לקחת את כל השלטים, זה לא חשוב מאיפה הם, ולבחון מה המשמעות של מה שכתוב עליהם. זה דבר אחד. הנקודה השנייה היא נקודה שנוגעת לאותם מצבים, שבאמת הילדים לא בהכרח יודעים, לא בהכרח מסוגלים להבין את הסוגיות לעומקן, למרות שאני נמנית על אלה שאני חושבת שילדים תמיד מבינים אם יודעים להסביר להם, אבל נניח שלא הסבירו להם והם לא מבינים את הסוגיות. אז השאלה היא מזווית הראייה של ההורים. יש פה נקודה אחת שהיא מאוד משמעותית, אנחנו יודעים שבחינוך דוגמה אישית היא הוא דבר מאוד מאוד משמעותי. ולימוד רק תיאורטי ולא חווייתי, לא משנה באיזה סוגיה, הערך שלו הוא מצומצם מאוד. לכן, יש חשיבות לכך שהורים ייקחו את ילדיהם להפגנות. החוויה שהילדים עוברים, וההבנה דרך הרגליים, מה שאומרים, והעובדה שהם מסתכלים על הורה, שבוחר לעשות את המאמץ ולצאת מן הבית ולהתחבר לאנשים אחרים ולהתווכח איתם ולהיות בכל המורכבות הדמוקרטית, בוודאי שהדבר הזה הוא לטובה, כי
אי אפשר לחנך אנשים להיות מעורבים ואקטיביים בלי שהם רואים דמויות שעושות את זה, וזה ההורים שלהם, ובלי שהם רואים גם שזה נעשה באופן ראוי. אז אני חושבת שאם ילדים נלקחים להפגנה, והם מסבירים להם במה מדובר, ובהפגנה עצמה הם רואים את ההורים שלהם נוהגים בצורה הראויה ביותר, אין ספק שיש לזה ערך חינוכי מן המעלה הראשונה, איך נראית דמוקרטיה, מהי מעורבות חברתית ומה היא כוללת. אני אשאל אותך שאלה, דוקטור רוקי מורשק. בסדר, הפגנה... רגע, אני, רק, אני רציתי רק לסייג את זה עכשיו ולומר איפה הקושי. אוקיי. הבעיה היא שההורים הם לא בהכרח תמיד דוגמה אישית. זאת בעיה אחת מאוד מאוד קשה. זאת אומרת, ואז הילדים נחשפים פתאום לצורות ביטוי שהן אלימות והן פוגעניות והן בלתי מושכלות בעליל. ובניגוד לעובדה או לאפשרות שהחוויה הזאת תהיה חוויה באמת מעצבת של חינוך לדמוקרטיה, הם מקבלים חינוך שונה לחלוטין. זאת בעיה ראשונה. הבעיה השנייה היא תפקוד המוסדות. בעניין תפקוד המוסדות, ראוי היה שילדים בעצם ילכו להפגנה ויראו כיצד שוטרים שומרים על המפגינים, ואז הם ילמדו שבדמוקרטיה יש חופש ביטוי, ותפקיד השלטון להגן על הזכות הזאת. הם היו רואים שוטר ששומר על הזכות הזאת, ושמישהו מנסה להפריע להפגנה להתקיים, הוא מונע את זה ממנו בשם חופש הביטוי שהוא עיקרון בסיסי בדמוקרטיה. וגם פה יש קושי מאוד מאוד גדול, כי התמונה שהמשתתפים, הילדים המשתתפים רואים, היא הרבה פעמים מאוד בעייתית, אין מבחינת ההורים הישירים שלהם, אין מבחינת הורים אחרים או אזרחים אחרים, שמה שהם פוגשים שם זה יכול להיות באמת חוויה אנטי-דמוקרטית בעליל, והגרוע ביותר שהם יכולים באמת לראות את מוסדות המדינה או את נציגי המוסדות השלטוניים שאמורים היו לתת להם דוגמה, איך מגנים על חירויות האדם וחירויות האזרח, הם יכולים לראות דברים שונים לחלוטין. ואז השאלה מה קורה לעיצוב החוויה הדמוקרטית של הילדים. ואנחנו צריכים כאנשי חינוך להיערך לכל הפרמטרים האלה שכרגע תיארתי אותם. זאת אומרת, גם למצב האידיאלי שהילד או הילדה המפגינים, רואים באמת דוגמה אישית של הורה, רואים דוגמה אישית של אזרחים אחרים, חווים את האנרגיות, את השותפות, את הוויכוח, את כל מה שנדרש, רואים שוטרים שמגינים עליהם, אני מציירת אוטופיה. אם זאת הייתה התמונה, אנחנו במצב נפלא. הבעיה היא שאנחנו באמת רואים בחלק גדול מההפגנות, לא בכולן, אנחנו באמת רואים שהם, מדוגמה שהייתה יכולה להיות לילדים, למה היא דמוקרטיה, מה ערכה, כמה זה חשוב, וכן הלאה וכן הלאה, אנחנו צריכים בעצם להתגייס, הייתי אומרת, למחויבות חינוכית, שתאפשר להם להבחין מה בין החוויות שהם חוו שם שייך לדמוקרטיה, ומה מן החוויות שהם חוו שם הוא דוגמה לא טובה למה שצריך להיות. בדיוק בעניין הזה, דוקטור אוקי מרושק קלמן, אני רוצה לשאול אותך, כי את מדברת על חינוך ואת מדברת על הפגנה. הפגנה זה מרכיב מאוד מזערי בדמוקרטיה. בדמוקרטיה יש עוד הרבה דברים והרבה פעילויות שגם אתם מתעסקים בהם במדרשת אדם, ואנחנו מדברים על בניית הסכמות, על דיאלוג. ההפגנה זה לא בהכרח, דיאלוג זה חופש ביטוי, אבל באמת איך נלמד את הילדים לעשות את הדברים האלה שלפני שהולכים להפגנות, יש עוד כמה צעדים שאפשר לעשות אותם, כי אם הם לומדים ללכת להפגנה, זה גם מה שהם יעשו בחיים שלהם. כל פעם שיגידו להם משהו, הם יגידו, אוקיי, מותר לנו הפגנה, ונעשה את זה בצורה הכי מכובדת. תראה, יש פה כמה שאלות. אחד, ההיסטוריה או התהליכים החיצוניים הם לא מחכים לתהליך החינוכי. זאת אומרת, כרגע קורים דברים, וגם אם הילדים לא קיבלו את החינוך הראוי, את התהליך המעמיק בתוך מערכת החינוך, ההורים צריכים לקבל עכשיו החלטה בתוך הנתון הזה, אם יוצאים עם הילדים להפגנה כן או לא.
אז זה דבר אחד שאני רוצה להגיד. ומהטעם הזה, גם אם לא נעשו הדברים החשובים שאתה מתאר, ראוי שיקחו אותם וילכו במסלול שניסיתי פחות או יותר להצביע עליו. אתה שואל שאלה הרבה יותר רחבה, והיא השאלה, איך מחנכים לדמוקרטיה באופן הרחב ביותר, ואיך ממקמים את ההפגנה בתוך סל הכלים שיש לנו כדי להתבטא ולהביא את המחשבות שלנו אחד בפני השני, או את המחאות שלנו בפני השלטון שלא ממלא את תפקידו או כן ממלא את תפקידו. וזאת שאלה שונה, זאת שאלה שבוודאי צריך לתת עליה את הדעת. במובן הזה, מגיל הגן, ואולי לפני כן, ועד באמת י"ב, התהליך החינוכי שהתלמידים אמורים להיות חלק ממנו בתוך בית הספר, הוא תהליך של השתתפות מרבית בתהליכים של קבלת החלטות, שהם מבוססי דיאלוג כמובן, ומבוססי לפעמים הסכמות ולפעמים הכרה באי הסכמה והיכולת לחיות עם אי הסכמות, שגם זה חלק מהעניין. והתהליך החינוכי צריך לתת להם את כל הכלים גם להתבטא מצד אחד וגם לשנות מציאות מן הצד השני. מובן ששינוי מציאות יכול להיות גם בדרכים מאוד שונות ממחאה. זה כבר תהליך שלטעמי, ויש שיחסו עליי שאני אומרת, הופקר במערכת החינוך הישראלי. פשוט הופקר, זאת אומרת, גם תקציבית וגם מהותית. מפני שהדבר הזה דורש באמת למידה מגיל הגן של מושגי היסוד הדמוקרטיים, מגיל הגן חוויית הדיאלוג, מגיל הגן חוויית ההכרה בזכות השווה של כולם, להביא את דבריהם וליצור את כל המערך המקדים הזה. אין ספק שזה נכון יותר וראוי יותר שהמחאה תידון בתוך הקונטקסט הרחב יותר. וכמו שאמרתי, כרגע אתה יודע, יש מציאות, וההכרעות צריכות להתקבל בנקודת הזמן הזו. אז כמובן שהורה שיכול, והכלים עומדים לרשותו, או הורים יכולים להציג את המכלול הזה שכרגע תיארנו אותו, אבל זה לא המצב כרגע, וגם אין פניות בהכרח לכל ההורים, וגם אין את ההכשרה המקצועית לכל ההורים. יש קושי. ולכן החינוך לדמוקרטיה באופן כללי צריך להיות על מערכת החינוך בצורה מקצועית, מעמיקה, נכונה, תהליכית. לא איזה יום בשנה שמציין את יום הסובלנות או משהו כזה. עכשיו אנחנו דנים בסדרה כן בזכות למחאה. ואני הייתי רוצה להחזיר אותנו קצת לדבר הזה. לא, זה בסדר גמור. אני שאלתי את השאלה הזאת, כי בעצם אנחנו יכולים פה לעשות שגם ילדים יבינו את זכות המחאה, וכן המערכת, דיברת על מערכת החינוך, שיתנו לזה תמיכה, ויגידו, יופי, תלכו להפגנות, תלמדו את העניין הזה, ואנחנו ניתן לכם את המסגרת, את המסגור הכולל של כל התופעה הזאת, שיש אפשרות כזאת, אפשרות כזאת, אבל לא להדיר את עצמנו מהתהליך, שזה בעצם מה שאת אומרת. חד משמעית, חד משמעית. זה עוד כלי לביטוי, והוא בוודאי לא הכלי הראשון. אני אומרת גם ברמת הכיתה, זאת אומרת, אם תלמיד שמרגיש או תלמידה מרגישה שנעשה לה עוול, על ידי השלטונות, אז צריך בבית הספר ליצור מנגנון שהאי סביעות הרצון הזאת תוכל לבוא לידי ביטוי בדיאלוג ישיר, לא חשוב עם מי, ואז יהיה מנגנון שמייצר פתרונות ומברר את הסוגיות. כל הדברים האלה הם חיוניים יותר מחיוניים, אני יכולה לספר על זה שעות, על פרויקטים של מדרשת אדם שבאמת מוקדשים ל... תהליך הזה של החוויה הדמוקרטית בתוך המערכת החינוכית. זה התנסויות שהן יקרות ערך. שהילדים לומדים לקיים את הדיאלוג ולהיות שותפים, ולהעביר ביקורת באופן ישיר מול הממונים, והממונים לומדים לענות בצורה עניינית ולא מתגוננת. זה בהחלט עולם שלם שצריך ללמוד אותו ולהבין אותו. לעניין המחאה, גם פה יש למורים תפקיד, הם לא צריכים להיבהל ממחאות, וזאת נקודה מאוד מאוד קשה. במידה וילדים מבקשים למחות נניח בתוך מערכת החינוך, המורים והמחנכים צריכים ללמוד להגיב לדבר הזה
באופן שהוא תומך מחאה ולא מתנגד מחאה. זאת אומרת שהמורים באמת יכולים להגיד, רגע, מחיתם פה על משהו, בוא נקשיב לדבר הזה שאתם מבקשים להביא לפתחנו, ננסה להבין אותו לעומק, נראה אם אנחנו יכולים להשתנות, לשנות, אם אתם יכולים להשתנות ולשנות. בהחלט, זה לא האינטואיציה הראשונית של אנשי חינוך אל מול תופעת המחאה. את יודעת, אפילו בדוגמה אישית שיצא לי בחיים כמה פעמים, אני ראיתי כשמול מחאה, כשאתה בא ואתה אומר, בואו נשב לדבר, בואו, כשהייתי בעל סמכות, בואו נשב ונדבר ונדון בסוגיות, פתאום הלהבות יורדות. כי ברגע שמתחיל הדיאלוג, לכן אני אומר, בכלל לא צריך להיבהל, אני ממש מקבל את מה שאת אומרת. כן, כן, אני חושבת שפה יש תהליך הכשרה שהוא לא פשוט, כי האינטואיציה של כולנו וכולנו בני אדם זה להתגונן כשמוחים נגדנו. ולכן זה כישורים נלמדים, זה לא כישורים אינטואיטיביים. ופה יש למערכת החינוך תפקיד מאוד מאוד מרכזי, לחנך יותר את הבוגרים מאשר את הילדים דרך אגב. כי הדבר העיקרי שהתלמידים לומדים, זה מצורת התגובה של המבוגרים למימוש הזכויות הדמוקרטיות שלהם. וכן, זאת למידה שאני ממש מזמינה את כולם לקחת בחלק. אני חושבת שזה יכול להיות מאוד מפרה ומשמעותי. אני חושב שאת השיחה הזאת צריך לקיים בסמינרים. סמינרים להוראה, במקומות שמכשירים את הצעירים להיות מורים בישראל, ולא משנה באמת באיזה תחום. זה פשוט לא משנה, זה חלק מההתנהלות מול הילדים, מול הילדות. כי אנחנו צריכים להסביר להם שיש להם זכויות, זה חלק מהעניין שהם יבינו את החיים שלהם, את המקום שלהם בחיים, אמרנו את הדיאלוג וכן הלאה, אבל לפעמים דברים מגיעים לאיזה קצה, לדעת למחות, לדעת איך לעשות את זה, וגם לדעת לקבל, לדעת לפתח מתוך זה את הדיאלוג ואיך להכיל אותו. אלה הרבה מרכיבים, וכמו שאת אומרת, זה מקצוע, צריך ללמוד את זה, אבל זה בדיוק התפקיד של הפדגוג, של המחנך. יש לנו פה עוד קושי אחד, קושי שקשה להניח אותו, אבל צריך להניח אותו, והוא איך נוהגים בשעה שהשלטונות מפרים את החוק. וגם פה יש קושי מאוד מאוד גדול, והשאלה היא מה אנחנו רוצים ללמד את התלמידים שלנו במצבים אלה. דרך אגב, זאת גם דילמה של המוחים המבוגרים, זאת אומרת, איך אתה נוהג באותם מצבים. ואתה אומר שכאילו צריך ללמד איך למחות, אבל יש באמת נקודות קצה או נקודות גבול שמציבות דילמות מאוד מאוד קשות. זה חלק מהעניין, זאת אומרת, אם אני לומד להיות מכיל, אני יודע להקשיב, אני יודע גם להימנע מדברים כאלה, זאת אומרת, אני אדע גם איך לנהוג מול מצבים כאלה, כי זה בדיוק חלק מהעניין שצריך ללמד, כי לא תמיד זה עובד לפי הספר, יש נסיבות בשטח שקורות ולכאן ולכאן, כמו שאמרת, כולם בני אדם, וגם הצד השני הוא בן אדם ולפעמים הוא נעליו, והוא פורץ ממסגרות התפקיד שלו, צריך לדעת איך לעצור את זה, ויש דרכים בדיוק, כאן בעצם המוחה הופך להיות זה שמוחים נגדו, וצריך לדעת איך להרגיע. נכון, יש לנו עולם ידע שלם של התנגדות בלתי אלימה, של עולמות ידע שלמים, ועד כמה שזה קשה, גם הם צריכים להיות נלמדים. זאת אומרת, אנחנו מכירים סיפורים של גנדי, אנחנו מכירים גם סיפורים מכאן, סיפורים שהיה ברור שהשלטון לא נוהג באופן דמוקרטי, ובאמת השאלה לאזרח הדמוקרט או האזרחית הדמוקרטית, איך אתה נוהג במצבים האלה, גם היא תורה שיש ללמוד אותה. אז אי אפשר להניח אותה בצד ולוותר עליה. אבל אני רוצה עוד משהו להגיד לגבי המחאה באופן כללי. בצד כל הדברים האלה, כמובן, גם יש אחריות, ואני מניחה שחלק מהדוברים ידברו עליה. אחריות שלנו לביטחון של הילדים, שהיא חשובה מאוד מאוד. זאת אומרת,
פה כבוגרים, אנחנו פשוט צריכים איזשהו שיקול דעת, שהוא לפעמים מאוד מתסכל, זאת אומרת, כי אנחנו לוקחים את הילדים שלנו למחאות, ובשלבים מסוימים אנחנו מבטרים על, על, על הפעולה הזאת שהם יבואו איתנו ביחד, פשוט בגלל שאנחנו דואגים לשלומם. אני חושבת שבהקשר הזה צריך רק להיות ברור גם לילדים וגם לנו, שכרגע המציאות הבלתי דמוקרטית מנעה מאיתנו להיות מודל דמוקרטי עבור הילדים שלנו. זאת אומרת, זה מאוד חשוב להבין את הדבר הזה. והילדים כרגע צריכים להבין שאם המצב היה נכון וראוי, הם היו צריכים להיות איתנו ולצידנו. אבל בגלל שאין הגנה מספקת על הילדים, אז בעצם אנחנו נמנעים מלקחת אותם, אבל לא בגלל שזה הדבר הנכון שיקרה כרגע. את יודעת, אני הייתי מכניס לפה מונח קצת זז הצידה, וקורא לזה אתיקה ומוסר. כי באמת, נכון, יש הוראות חוק, הכל ברור, אבל יש גם אתיקה ומוסר שהם הרבה יותר גבוה, והם הרף, הם הרצון שלנו. ובאמת, מכל הצדדים צריך לזכור את זה, שיש דברים מוסריים, וברגע שהדבר הזה יהיה ברור גם לשוטרים, גם לשוטרות, גם למפגינים, גם למפגינות, אני חושב שהגבולות יהיו שלא נגיע לשם אפילו, לא נגיע למקומות שאת מדברת עליהם. כן, אבל הדרך היא מאוד מאוד רחוקה. צריך תמיד לסמן את הרחוק. אם אנחנו רוצים להגיע למקום קרוב, קודם תסמן את הרחוק. לאן אתה רוצה להגיע? כי את אשת חינוך, ואת תמיד מסתכלת קדימה. הרבה פעמים כשאת אומרת דברים, אנשים אומרים, תעזוב, והיא מדברת על דברים אוטופיים. לא, זה לא אוטופיה, זה כאן ועכשיו. לא, לא, אני יודעת שזאת לא אוטופיה, אני גם מדברת מניסיון. אני מדברת מניסיון חינוכי עם ילדים ועם מורים, ואני בעצמי הם לילדים, כבר לא ילדים, כבר כל הניסיונות האלה זה לא אוטופיה, זה פשוט דברים שאנחנו מכירים אותם היסטורית, אישית, מקומית וכן הלאה וכן הלאה. אנחנו באמת יודעים מה קורה כשיש שלטון קשוב למחאה ושלטון אטום למחאה, ואנחנו יודעים מה קורה שילד מקשיבים לו כשהוא מוחה בבית או בבית הספר או במקום אחר. אנחנו, הדברים האלה פשוט עובדים, הם בכלל בכלל לא אוטופיים. מה שקשה מאוד זה במצבים היסטוריים מסוימים, או בקונסטלציות של כעס מאוד גדול ומתח מאוד גדול וכן הלאה. מה אנחנו עושים עם הנטיות האגרסיביות שלנו כבוגרים, ואיך אנחנו מאפשרים לילדים כשהם פוגשים אלימות של צד אחר, מצד אחד להמשיך בדרך הדמוקרטית, ומצד שני לדעת איך להתארגן ולהגן על עצמם, גם זה דבר שצריך ללמוד אותו. כן, יכול להיות שאפשר לקחת את הסיטואציה ולהסביר לילד ולהגיד לו, אתה רואה, זאת התנהגות לא ראויה. אנחנו נלך הביתה כי אנחנו לא רוצים להיפגע, אבל מה שאתה רואה עכשיו או מה שאת רואה עכשיו, זאת התנהגות לא ראויה. אני הייתי מצפה, בהמשך למה שדיברנו קודם, זאת אומרת, לנהל או לאבד את האירוע עם הילד, שזאת לא תהיה חוויה טראומטית. בוודאי, אני במקרה כזה גם מלמד את הילד, שהנציג השלטון שבמקרה עבר על החוק, הוא לא יכול להמשיך לעשות את זה בלי שאנחנו נגיב לזה. אז יכול להיות שהלכנו הביתה, אבל אנחנו כרגע נכתוב מכתב למי שצריך על התנהגותו מחוץ לחוק, של שומר החוק או של מי שזה לא יהיה. אנחנו לא נסיים בזה את התהליך. אני לא רוצה להגיד לו, תשמע, הלכנו הביתה כי מישהו לא מילא את תפקידו בהתאם לעקרונות הדמוקרטיים. לא, אנחנו באמת בתוך תהליך מתמיד של השמירה על המערכת הזאת, של היכולת לשפר אותה במידת האפשר. אני רק רוצה לחדד את מה שאמרת, כי אמרת דבר מאוד חשוב, זאת אומרת, לא להגיד, אוקיי, הלכנו הביתה ובזה נגמר הסיפור, להמשיך ללוות את זה, ואפילו לקרוא לילד או לילדה, הנה עכשיו אני כותבת מכתב, לנציב קבילות, או למי שזה לא יהיה, מה דעתך, מה דעתך, ופשוט לערב את הילדים בכל התהליך, ולא להראות שזה נגמר, כי זה חלק מהנחישות, חלק מהאסרטיביות בחינוך.
נכון, ויחד עם זה אני גם אגיד לו, תמיד עולה, אני אומרת לא בגלל פשוט כי לנו יש רק בנים, אבל לה זה מאוד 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 חשוב, לפעמים יותר חשוב אפילו, אבל אני אלמד, אני בהחלט אלמד אותם שזה לא פעולה שלי פרטית, שהיחיד או היחידה כפרטים, הם לא יוכלו למנוע את הפעולה של, של פגיעה בזכויות שלנו. ההתארגנות היא חלק מהלמידה הדמוקרטית והיא מאוד משמעותית. ואני יכולה גם באמת להראות לו מה קרה כשמישהו כתב לבד, כאילו מכתב על, על פגיעה בזכויות. אני יכולה ללוות אותו ולהראות להם מה קורה כרגע עם עורכי הדין שמלווים את המפגינים שפוגעים בזכויות שלהם. זה דרך כלל לא משנה באיזה השקפת עולם. זאת אומרת, זה יכול להיות כל מחאה שלא תהיה. אני אצביע, על, וזה מאוד חשוב דרך אגב, אני אצביע בפירוש על, על הדבר הזה, שכשהתקבצו אנשים ביחד לעשות שינוי, הסיכוי שלהם לעשות את זה היה גדול הרבה יותר, וגם כשאנחנו עושים פנייה למערכות החוק כדי להגן עלינו מפני חריגה מעקרונות החוק על ידי אנשי החוק. ואז פשוט להצביע על, על האפשרויות האלה, מה קרה. יכולים לקחת דוגמה בזמנו בהתנתקות, שהיה איזשהו ניסיון של למנוע מאוטובוס של מפגינים לצאת לדרך, לעשות מחאה. האגודה לזכויות האזרח הגישה באמת עתירה בעניין הזה, וזה שונה. ואנחנו רואים היום בדוגמאות אחרות, שבאמת מפגינים שנעצרים בשעה שזה לא לגיטימי, אז יש עורכי דין שעומדים לצידם, ובסופו של דבר משחררים אותם מאוד מהר. הילדים חייבים לדעת את זה, הם חייבים להבין את הדבר הזה, שזה תהליך, כמו שאתה אומר, והוא ממושך, והפגנה כוללת בתוכה את כל המרכיבים האלה, ואותם צריך ללמוד. הייתה צריכה להיות תוכנית לימודים, בתוך 12 שנות החינוך, שעוסקות בחינוך לדמוקרטיה רציני, לא ביום זכויות האדם וכן הלאה. והיה צריך להיות פרק מאוד מאוד גדול על הזכות למחאה ועל כל המרכיבים האלה שכרגע דיברנו עליהם. את יודעת, אני שאלתי אותך שאלה לגבי העומק של הדיון על הדמוקרטיה, ועכשיו השיחה בינינו היא בעצם, כל התהליך שתיארנו כרגע בשיחה בינינו, זה שיעור בעצם מאוד מתכלל בדמוקרטיה, כי דיברנו על הרבה מרכיבים, תוך כדי הדוגמה הזאת, כמו שנקרא לזה, מקרה החקר של ההפגנה, תראי לאן זה לקח אותנו אפילו, אותך ואותי, שאנחנו כבר הורים ותיקים, ופתאום ראינו שזה נושא כל כך רחב, שאפשר לקיים דיון מאוד עמוק עם הילדים, ואני חושב שגם הם ייהנו מזה, ואם מערכת החינוך תשכיל לעשות את זה, אני חושב שהשיח בארץ יהיה אחר, יהיה שיח הרבה יותר רגוע. אני מסכימה איתך מיקי, אבל אני חושבת שאנחנו צריכים לעשות הבחנה, וגם עם הילדים האישיים שלנו להסביר, שהחוויה שחווים ילדים שונים בארץ, גם בהקשר הזה, כמו בהקשרים אחרים, היא מאוד שונה. מסיבות מאוד מעציבות. אבל בוודאי שאנחנו נשמע את זה גם בסדרה שלנו. בסדרה זה יופיע, כי אנחנו הולכים להמון מגזרים, ואנחנו נלמד כל אחד איך עובר את החוויה הזאת, וגם זה נושא שכדאי שכל אחד מהילדים ידע על המגזר האחר. זאת אומרת, מה שאתה עובר זה לא בהכרח מה שעובר האחר, ומה שאת עברת זה לא בדיוק מה שעברה ילדה אחרת, זה משתנה ממגזר למגזר, ואנחנו רואים את המכאובים בחברה, והם כל כך שונים, ולכן צריך להציף אותם שפשוט נתוודע אליהם. נכון, וגם יכול להיות שזה אומר לנו שההכשרה היא צריכה להיות מצד אחד משותפת, ומצד שני כזו שהיא פרטיקולרית והיא נותנת לכל קהילה את הכלים לצערנו השונים שהיא נדרשת להם כדי שהזכות שלה למחאה תישמר. דוקטור אוקי מרושק קלרמן, את עומדת בראש מדרשת אדם, וביחד אנחנו מנסים, כמובן אתם המכון שעושה את זה, המדרשה שעושה את זה כבר הרבה שנים, אבל אני מלווה אתכם בעשייה החשובה הזאת, ואנחנו, זאת בעצם, זאת שיחת הפתיחה, ועוד יהיו הרבה שיחות
בנושא דמוקרטיה. תודה רבה לך. תודה רבה לך.